יש לי כבר, בצבע שחור ואפור הולכת לצבעה. ואני אוהבת צבעים שחורים. עכשיו, גם מצווה. אני אוהבת אדם. אני אשת צבעי הקשת. שחור, נדע. קשת. שחור. וואו, סליים. קלו, כפת. חול, אדון, נסיתי, ורוד. בואו נתחיל! צבעים, זה פשוט... לא. יותר עדיף שחור, חברים. וואלק. צבעים זה החיים האהובים עליי. תראו, צבע ים. בוא נערבב! Rainbows. בוא נאכל, בוא נראה. זה טעים! נייס! מנטה, לא בשבילי.
בואו ניתן בקשת. ימי ימי. טעים. תתאמו בפעם אחרת. נם נם נם. בואו נאכל כחול. מצאתי! בואו נתאם. ימי. את רוצה? לא. ביי, נתראה בסרטון הבא שאתם רואים לכם. ביי ביי.